Dreaming of an apartment in Jerusalem? Can't seem to turn your dream into reality due to rising prices? איפה אפשר להשיג בירושלים מחיר זול? פה, 15 דקות מירושלים. מצפה יהודה is 8 kilometers from Jerusalem. כך תהיה לכם דירה במרחק של 15 דקות מצומת בר אילן. תעברו דרך מעלה אדומים, הסבוכה, קילומטר וחצי מפה, ותראו עיר משגשגת ופורחת, שדירות שם נמכרות כבר כמעט ב-2 מיליון שקלים. כך, בעזרת השם, אנחנו מצפים ומקווים שגם המקום הזה יושב באלפי משפחות. זה הזמן לקנות הקרקע במחיר משתלם, מחיר זול. אין מחירים כאלה היום. Invest today and tomorrow your money will double itself. You too will have an apartment at the outskirts of Jerusalem.